אני לא יודעת, תודה, אני אוספת אתכם, לא לצחוק. אני אוספת אתכם, אני לא יודעת. אני לא יודעת אם אתם מכירים את הציור המפורסם הזה של רובנס, אחד הדרמטיים ביותר מהמיתולוגיה היוונית. רואים אותו עכשיו? אבל הוא היווה השראה לפרויקט תכשיטים מיוחד של מוזיאון ישראל ושל מעצבת התכשיטים אורלי רביץ. שלום לך. וואו, נשמע מכובד כזה. ספרי לי על הפרויקט הזה. אבל אנחנו, את יודעת מה? את יודעת מה? לפני שניגע ברובנס ובמוזיאון, את הצבת תכשיטים להמון מפורסמים. נכון. נכון? איך זה הגיע? איך החיבור נוצר? את יודעת, בחיים הכל... הכל הוא אקראי והכל קורה לא תמיד בתכנון. הכל אפשרי גם. כן. אני חזרתי מהלימודים שלי בניו יורק לפני 12 שנה, ועשיתי פה תערוכת תכשיטים ייחודית, שבדרך כלל בתקופה היא לא היה מקובל לעשות תערוכות תכשיטים. ורצה הגורל והגיע לתערוכה שלי היועצת של נאוה ברק, שהייתה אז... במקרה, כן. בהתלהבה, ו... ולא, הם פשוט חיפשו אומן שייצג את בית ראש הממשלה בעיצוב המתנות שהם מציעים למנהיגי עולם. והגיעו אלייך. והגיעו אליי, ובסופו של דבר אני נבחרתי, ועבדתי עם נאוה ברק. באיזה עוד מפורסמים עבדת, חוץ מנאוה ברק? זה המקום להשוויץ. תראי, הרבה מפורסמים גם מבקשים לשמור על הפרטיות שלהם. והרבה גם שמוכנים, אבל ריטה אנחנו יודעים שכן. ריטה, כן, היא לקוחה טובה שלי וחברה. היא... מתקשטת בסדרה הזו, שהיא סדרה... מה הצבת לה פה? את הגילים או את השרשרת? פה היא עונדת הגילי... פה היא עונדת את השרשרת עם האקוומרינים. את זאת? זו, כן. בווריאציה קצת שונה, עם זוג הגילים תואמים. ובתמונה הנוספת היא עונדת הגילי אמרלד, שאפשר לראות את הסט עליאת. שיושבת שם, היום יש חזרה ל... מה לך יש על הצבא? לי יש אקוומרין. שזאת אבן יפהפייה. כן, שהבאתי אותה מסרילנקה. מה, את מתמחה באבנים? כן, את אוהבת את ה... זאת האהבה הכי גדולה שלי. זאת האהבה שלך? כן. יהלומים גם? גם יהלומים. את הולכת על הביוקר, אני מבינה. וגם אבנים צבעוניות. אני הולכת על המיוחד. על המיוחד. ועל היוניק. האבנים שלי, אני אוספת אותם בכל העולם. את זו הייתי בסרילנקה, הבאתי מסרילנקה בטיול שהייתי שם. האבנים הירוקות נקראות קריסטופרס. זה מקסים ביותר. זה גם סגנון כזה ברוקי כזה, לא, נכון? לא, זה סגנון ביזנטי. ביזנטי. וזה בעצם מה שמאפיין את העבודות שלי. אני מאוד משתדלת להשתמש באלמנטים מהעולם העתיק. תוך שימוש... כי זה אומר, מה זה אומר אלמנטים מעולם העתיק? תראי, בתחילת דרכי עשיתי, רוב העבודות שלי היו ב-22 קראט, תוך שימוש באבנים נדירות. למשל, האבן הירוקה הזו נקראת קריסטופרי, זה אבן שהפכתי חצי עולם בשביל למצוא אבנים בגודל הזה ובאיכות הזו. זה באמת מדהים. כן. אין ספק. רק יש כל מיני צבעים, אני רואה, נכון? תראי, בעולם העתיק השתמשו בירוקים וברובינים ופנינים ששלו אותם... אף אישה לא תגיד לא לכזאת טבעת, נכון? נכון. עכשיו, יש פה גם מוטיבים עתיקים. רגע, הנה. וגם מוטיבים מודרניים. הנה, זה מתאים לחולצה שלי. כן. הצבע הזה של ה... יפה מאוד. ויש גם מאחורינו דוגמניות יפהפיות, שמה הן עונדות? ליאת עונדת את הסדרה של האמרלדים. יש לה צמיד אמרלדים, עגילים ושרשרת. יש לה טבעת, זה יופי, שהיא בסגנון צ'יינמייל. כן. שזה למעשה, שוב, מוטיב מימי הביניים, שזה... אז את בעצם לא הולכת לפי טרנדים. את עושה דברים שאת אוהבת כל החיים, רק האנשים באים אלייך, במקום שאת תלכי לאנשים, נכון? כן. בגלל שהם באים, הם מתחברים לסגנון שלך, של העיצוב שלך, נכון? כן, כי זה אחר, זה שונה. זה מאוד דומיננטי, זה תכשיטים שהם דומיננטיים. ואני חייבת לציין שמעבר לפרסום הראשוני שהיה לי עם נאוה ברק, שכמובן זה עשיתי להילרי קלינטון אחר כך ולמדלן אולברייט ולהרבה נשות מנהיגים בעולם שהגיעו אליי במהלך השנים, וזה אצלי הכל מפה לאוזן. עד היום לא יצאתי לא לעיתונים ולא לשום סוג של פרסום.
ו... למדת עיצוב איפשהו? כן. לא, תראי, אני למדתי צורפות ועיצוב, גם בארץ וגם בארצות הברית, אבל אני לקחתי את זה למקום שלי, מה שאת לומדת, את לומדת טכניקה. נכון, את לומדת הבסיס, ואת... אבל במילה בוא נדבר על הפרויקט של מוזיאון ישראל. כן, בשמחה, יש פה את הצמיד. כן, הצמיד הזה? כן. שההשראה שלו, זה מזכיר לי נורא את האבנים בברזיל, את יודעת? לא יודעת. יכול להיות, היום יש אבנים מכל העולם. זה בעצם יזמות נשית. בואי נשים אותו פה דווקא. הנה, נשים את זה פה. האמת היא שאני... לא אהבת את התכשיטים במוזיאו? לא אהבתי. החלטת לעשות להם תכשיטים יותר יפים, נכון? אני חושבת שבארץ עושים די עוול לתכשיטים מבחינת מכירות ותצוגה. אין התייחסות לאומנות. כן, אז יזמתי פרויקט, ומה שמדהים זה ש... גם במוזיאון הם חיפשו מישהו ש... זה לא שרק אני חשבתי על זה, זה היה ממש הזוי. וזה הצמיד שראינו על הבחורה הערומה בתמונה, נכון? זה רפרודוקציה מודרנית שלו. זה לא אחד לאחד, זה עם אינטרפרטציה שלי. ושל שרון מודן, שהוא עבד איתי במוזיאון ישראל. מקסים. ועשינו את זה ביחד. אורלי, אופס, נפל לי הצמיד. לא נורא. כי את פתחת אותו בשביל. אני מודה לך. תודה רבה, בנות, גם לכם. ובכלל, לכל האורחים שלי היום. אנחנו יוצאים לפרסומות וחוזרים. את אוהבת איתי? כן. אבל אני אומר, בוא רגע נפסיק לדבר על איתי ונדבר על... למה? למה לא לדבר? למה להפסיק? כי אתה רואה שהוא רוצה לדבר עליי. לא, אני גם רוצה לדבר עליך, אבל שנייה רוצה לדבר עליי. לא, אבל אני האישו פה. אוקיי, סליחה, בבקשה, בוא נדבר. בעוד 3 ימים, עונת הספיישל מתחילה. לעוף על המיליון, עונה משהו ספיישל. בעוד 3 ימים. פחדתי גם שישכחו אותי ולא יהיה מי לדבר. גלעד שליט, אל מול המצלמה, הערב ב9. עיצוב זה קווים, קווים, בית הספר למקצועות העיצוב, מזמין אתכם לימים פתוחים, לפרטים ולהרשמה, קווים COIL. נגמרו החגים, אבל המבצעים נמשכים. אפטר חג במשביר לצרכן, שבוע של מבצעים מטורפים, 15 עד 20 באוקטובר. ועכשיו, מוצרי עיבור וטיפוח של מותגים מוכרדיים שבמבצע, קונים ל-200 שקלים ומשלמים רק 100. המשביר לצרכן, לתת יותר. עיצוב זה קווים, קווים, בית הספר למקצועות העיצוב, מזמין אתכם לימים פתוחים. לפרטים ולהרשמה, קווים COIL.